יאללה, תראו מה הגיע לנו עכשיו. עוד מיוחד שאין אותו בשום מקום בארץ להשיג. אח שלי, יאללה, תראה לנו מה הבאת לנו פה, איזה הפתעות. 315 מזרונים. זה דברים שאי אפשר להשיג בכל הארץ, עמדנו על העסקה הזאת 4 ימים. אני רוצה שתשימו לב, מאוד חשוב שתבינו לאן הולך הכסף שלכם. אנחנו בדיוק מבינים את הצרכים של החיילים בשטח, כי אנחנו מדברים איתם כל היום, יש לנו איתם קשר ישיר, אנחנו עובדים רק לפי רשימות מסודרות, וזה מה שכולם מבקשים. תמשיכו לעזור לנו, תמשיכו לתרום, תמשיכו לבוא אלינו, תמשיכו מהעניין הזה. למה? כי חשוב לנו שהחיילים שלנו, החברים שלנו שנמצאים היום בשטח, יוכלו לישון בסופו של דבר, בנוחות, ובכיף שלהם. אני רוצה להודות למעדני רוסמן ולפלציב שנתנו לנו כל אחד מהמזרונים וכל השאר אנחנו השגנו מהתרומות שאתם העברתם לחשבון של העמותה שלנו. תודה רבה, תודה. אנחנו ממשיכים לעבוד לטובת החיילים שלנו. בואו נעשה כפיים כולנו ביחד. תודה.